הקורסון חמאה יש לנו אותו בשתי גדלים, גם גודל גדול וגם גודל קטן, שאנחנו יכולים פשוט להיכנס למאפייה, לקחת את הקורסון הריק, איזה ממרח מגניב, ריבה טובה. במקרה הזה אנחנו נכין כריך קממבר, ריבה בצל ביין אדום, גבינה קממבר, את משק יעקב שאנחנו עובדים איתו מאוד אותנטי, גבינות מאוד טובות, 25% שומן, היא עשויה מחלב בקר וגבינה מאוד איכותית. עשיתי עליו אתמול בלילה, נגשים אותו. כל המצרכים אפשר לקנות כאן, מהכל אנחנו יכולים להיכנס פשוט למאפיות שלנו, למצוא את הכל. צרוב את הגבינת קממבר, צרובה קלה בברנר, לפני שהוא נכנס לכריך, זה בעצם ימיס את הגבינה עצמה. עמים יותר חזק, עם טעמים של פחם, זה משתלב בצורה נהדרת ביחד, עם סוכר טבעי ולא חומרים משמרים, מאוד איכותית. עלים של חסה, טריה, לוקחים את הגבינה, מסבירים אותה בפרוסות. לבסוף אני אתן סגירה קטנה, גבינת פרמזן, וזה פשוט כריך, וואו. כל אחד יכול לעשות אותו בבית, להפתיע ככה את האישה או את הבעל באיזה כריך ככה של ערב או צהריים. יאללה, בשבילך, נו. עומר, עוד אחד. וואו. תרוג אותי.